טוב, צהריים טובים. אנחנו נבחרו בסדר לפתק מילד, ואני כמה שהתרשמתי מהדיווחים השונים, אז אחרי בדיקת חמץ, ותוך לזה נשווה מתחום אחרים, גם ענייני זרעים, גם ענייני טהרות, ננסה לבדוק את ההשפעות שיש לנו בסוגיה בין ענייני זרעים, אז כבר, בין ענייני טהרות ובין ענייני חמץ וספקות. המשנה מדברת, אין חוששים, שמא גדרה חודה מבית לבית, ממקום למקום, דהיינו אחרי שאתה בדק את הבית, הוא לא חושש שמא הכניסו חמץ חדש. אם כן, לפני אין דבר סוף, כמו תגיד, תם לא חזיין דשקל, חזיין דשקל חשילה, הוא בא לבדיקה. לאן יש לי בית שאני הקיתי ובדקתי, בבית הזה כרגע בדוק, אני לא מניח שהייתה לי לך ספק, ושעכשיו יש בעיה. אבל אם יש לי לך ספק, ואני יודע שיש בעיה, אז אני חייב בדיקה, ואני לא יכול לצאת פה הלכה שבה הסתדרה. כי בעצם מה שהגמרא תכף נשאל, אולי בה הסתדרה, כי החמץ נאכל על ידי סעודה, על ידי כל מיני בעלי חיים אחרים, אז זה אני לא מניח, אז היינו, אין בעיה, אז אין בעיה, אם יש בעיה, אז אין פתאום. תם וחזין, פתאום חזין לשקל, זה שקל אחרי שינו בעלי בדיקה, והמים נעימה חלטיה, מילות צלן, לא דקו וכו'. לפני שנעבור להשוואה לתרומה, מה בעצם, איך הם צריכים לדון בבעיה כזאת, ללא תרומה? נניח, לא ידענו כלום, אף לא פתחנו משניות סדר טהרות, אף לא פתחנו משניות סדר זרעים, אנחנו יודעים שום דבר חוץ מסכת פסחים, שום דבר משנה כיס מסכת פסחים. אז מה הם אמורים לעשות במצב כזה? אז התשובה היא שכשיש לך ספק, אתה בודק את זה דרך הפריזמה של הספקות. שמה הם? אז בראש ובראשונה, הפריזמה המרכזית של הספקות עומדת, תנסה לשאול את הספק. אז כמובן, אחרי זה שני עדים, אז אין ספק. אם אין שני עדים, אפילו אין עד אחד, אז מה אתה מנסה לעשות? אתה מנסה דרך כל מיני בירורים לברר בעיה. רוב, חזקה וכן הלאה. זה לא הכי רצון. במידה וזה לא הולך, אין לך רוב, אין לך מיגו ואין לך חזקת כשרות וכן הלאה. אז מה אתה עושה בשלב הבא? בשלב הבא אתה שואל את זה מה הדין בכל ספקות. דהיינו, שלב א', אני מנסה לשאול את הספק, לא מצליח לשאול את הספק, השלב א', שואל את עצמי, אז מה עושים במידה ויש ספק, איך מתנהלים? בעברית פשוטה, זה כמו בן אדם שמגיע בית חשוך. הכי טוב זה להדליק את האור. אם הוא לא מצליח להדליק את האור, אז שואל את עצמו, אז איך מתנהלים בבית שיש בו חושך? זה בעצם, זה מה שאומרים מסברה. ממילא, במקרה כזה, אז לדוגמה רלוונטית, מצד אחד יש לי חזקה, מצד שני, יש לי פה גם שיקולים נוספים, דהיינו, אולי רוב, כן או לא, רוב חמץ נאכל על ידי בעלי חיים, אולי נאכל על ידי בעלי חיים, ויש גם שיקול נוסף, אם אני יכול להגיד רוב, זה הכי טוב, אם אני לא יכול להגיד רוב, אז השלב הבא, אז אני שואל את עצמי, מה עושים לפני כל ספקות? אז זה תלוי, ספקת אורייתא, ספקת רבנן, יש חזקת עיסוק, יש חזקת היתר, וכדומה. אז לכן בעצם, אנחנו פה, לפני שמגיעים לתרומה, לשאול שתי שאלות. האם יש רוב או חזקה שבעלי חיים אוכלים את החמץ? ואם לא, אני מדובר בספקת אורייתא או בספקת רבנן. עכשיו הגמרא לא עושה את השיקול הזה, היא ישר קופצת לדין תמרתה הבאה.
ואמן, הם אחתתי הנרצנן, מדורות האקו צמאים, וכאן יישב המדור, יהיה המדור של בדיקה בין יום, ועל פי שאין לו אישה, כל מקום שאתה לך זה יכול להליך את זה בדיקה, אז יש לנו משנה, מסכת לו משניות, בסוף מסכת לו עלות, שעוסקות בגזרה שגזרו על מדורות האקו, דיין בתיהם של גויים, שיתרבו בגלל השעה של נפלים קבורים שמה, ואומרת המשנה שמה, כמובן שכולם החזירים להלך, אין צריך בדיקה, אז כשאף ששם אני עושה בדיקה, כי אני מניח שכולם החזירים יכולים לאכול, כך גם כאן אני גם צריך להניח שאני עושה בדיקה, בגלל שכולם החזירים גם יכולים לאכול את החמץ, יש לנו חסויה כמובן שכל בית מסתובבים מסתובבות חולדות אבל זה הלוקשיה הבבשרה הבלך בשר הוא חושב הלך לשלווה רב? אוקיי אמר רב, הלווה, ביש ואתם היו הלווה, היו לו הלווה אם נצלום הלווה, היו החלטיה אבל רק אולי זה שקר, מי מודע החלטיה הלווה סבק ובדל, זה נוסעים מידי בדל אז בואו, לפני שנתנו רבה בואו נלך אחורה ונראה מה קורה עד עכשיו. אמרתי בהתחלה, מה עושים שיש ספק? אתה תמיד תשאל, בואו נפשוט לספק. יש ערפה, בואו נפזר את הערפה. יש חושך, בואו נדיג את האור. אז ממן, אני כל שם שאני שואל את עצמי, האם ייתכן באור שהספק נעלה? איך הוא נעלה? כי החיה אכלה על זה. אלא מה? שיש לי פה עכשיו, עכשיו יש לי ספק, יש לי מחל ולך חמץ. פה יש לי ספק על פי דורות, כן נפטר, לא נפטר, אם יש לי בעיה עדיין קיימת, או שבעיה נעלמה. אז הגמרא רוצה להביא ראיה, במקרה דומה, שבעלי חיים סומכים עליהם בשביל תהר בית, נרשה שתומה, אז אתה אומר שזה כאילו פתר לך את הבעיה, יש לך רוב מספיק חזק, כאן נסביר מה תרומה, יש לי פה רוב שבעלי חיים אוכלים, אז כמו שיש לי רוב שבעלי חיים אוכלים, ואני יש בעצם לנגיד חזקת חמץ או חזקת טומאה, יש לי פה רוב, רובה בחזקה, רובה עדיף, הרוב בא ואומר לי שהטומאה נאמר, אז היא גם אומרת לי שהחמץ נעלם. וחלק, בוא נעשה לי כמו שניגשתי ממנה. היא באה והיא אומרת, יש ספק, בוא נפשוט, בוא נפשוט שכשם שהטומאה נעלמה, גם הבשר נעלם. בעצם אני יכול לפשוט שהבעיה היא קיימת. זה מניח צמחה מצטיונתית, יש השוואה בין אכילת בשר לאכילת לחם, זה בעצם ההנחה המצטיונתית שבו, אז זה בא הגמרא באמת מקשה, זאת אומרת שזה בעצם מתרץ, אבל זה רוקשיא, הבשר ולחם, בשר לא משיירה ולחם משיירה. דיין, זה אומר, הגישה נכונה, צריכים להשוות בין חמץ לבין טומאה, להשוות במקומה, מבחינה עקרונית, מה שלא במקום זה ההנחה המציאותית. כן, אתה חושב שרוב בעלי חיים, או בשר, הרוב תמיד נאכל, אז ככה גם הלחם לא, בשר נאכל, לחם איננו נאכל. אז מבחינה עקרונית משווים בין חמץ לבין טומאה, יש בעיה בסוגי להשוות בין לחם לבין בשר. אוקיי, זה וזה. עד כאן בגדול הכל עדיין חלק ובשיר. ולמה עכשיו, ולמה פה בעצם מעלה על הנקודה הזאת? היימר, בישמתם אימו הווי, אימו לא הווי, ואם תמצאי לא אומר, ספק כן היה נפס ודואי הנפס, ותמצאי לא אומר, הווי אימו החלטייה, אבל הווי, ודאי לזה נשקר, ולא יחידה מספק ומתי, ותמצאי מדי ודאי. אז זה אומר כך, בלחם, ודאי חמץ בבית, ספק מסתלך. לעומת זאת, בבשר, אז יש לי ספק
היה שם נפש ולא היה שם נפש. אף אחד לא ראה, לא מובן שהוא לא קובל נפש. זה הכללים, כי ייתכן שקוראו שם נפלים. אז יש לי ספק, עכשיו יש לי עוד ספק, נקרא זה ספק סוודיה, נאמר זה ספק, יש לי, היי, יש כאן ספק, הספק צריך לפעולה, מה שאין כן, במקרה של חמש, יש לי ודאי, ואין ספק, מוציא לי ודאי. לא שראה. על פניו הוא בא, הוא גם כן מקבל לכאורה את ההשוואה שבין חמץ לטומאה. גם הוא חושב שזה לגיטימי להשוות, אבל הוא אומר, זה לא דומה מבחינת הספקות. פה יש רמת ספק א', פה יש רמת ספק ב', וחמץ יש לי ידע ודאי, וזה לא ספק. או, יש לי ספק אם החמץ נעלם. פה יש לי איזה ספק כפול. א', היה או לא היה טומאה, ב', אם היה, אולי יסתדר. אז כאמור, שני ספקות שונים כמובן מספק אחד, ספק ספק הטהוס, ספק אחד טמא, ומה לעשות. בעצם בינתיים, יש בו שני תירוצים, כל אחד בסדר, שני מניחים השוואה בין חמץ לטומאה, ועל פניו הכל בא במקומו בשלום. אלא, שזה דבר פשוט, אז לא היה פשוט כללי. אז לכן, זה לא כל כך פשוט. וצריך להתחיל להבין מה בכל זאת קורה. אז כאן נמצא, בעצם צריך לתקן פה השתי נקודות קריטיות, שכמו אתה מניח שטוב לא יהיה טוב גם בשום היומיים, וזה גם כל התשתית של ההשוואה. נתחיל מהתשתית הראשונה. והיינו ספק בדיקת חמץ. הסברתי את הכל, מה עכשיו מי מנוחות, יש פה ספק, יש פה ספק, אין שום בעיה, ולכן אומר רבי זרע, אני לא בטוח שהחולדה אוהבת לחם, או לא בטוח שאוהבת לחם יבש, אז אם אין ספק, לא אכלה את זה, או אני אומר רבא, פה ודאי, ודאי חמץ, ספק יאכלו, פה יש ספק כן, ספק לא, אבל יש פה בעיה, מאחרי כל זה יש בעיה הרבה יותר בסיסית, שמה מתעלמת, והראשונים מדברים על זה. והבעיה היא, הרי מדובר פה בפרק ראשון מסכת פסחים, עובדת אחרת, בכל בדיקת חמץ. בדיקת חמץ זה דרבנן, וממילא ספק את דרבנן כולה. אז מה כל הסיפור הזה? משמע את כל הדיון הזה. אני רוצה להגיד, ספק את דרבנן כולה, וגם בסופו של דבר, גם את המזל, יש לנו מסקנה שהיא לא עוברת, שהיא לא נכונה. גם זה גם רב, בסופו של דבר מגיעים למסקנה שספק חמץ לחומרה. אבל ספק חמץ זה כולה. כי מדובר בבדיקת חמץ, שזה אותו דבר. כולנו חושבים לבן אבדל, לגבי נאמנות, המנינו... מר בתימא, לא המנינו רבנן, כמה שבכלל בדיקת חמץ זה רבנן, כבר בגלל המסעדי, המנינו רבנן, בגלל רבנן. אז אם אין לי דפדד, אני יודע שמדובר בנאמנות מדרבנן. אין סיבה שמדפטר, אני לא אומר אותו דבר. יש לו מדרבנן, ולכן, אז בעצם לכולם, בוא נשים בצד את כל השאלות עם תרומה, צריכים פשוט מצד לחוק חמץ ומצד, או מצד זה שאנחנו זוכים את הגבל מדד, נגיע למסקנה של הספק בלכות. עכשיו, זה טוב ושואלים אותה, ודימות חלקי די, כדי חמץ, מה יורד לספק, עושים מדי ודאי בדיקת די רבנן, אם היא דורה כתוב על מסגי, זה אותו דבר לסיים מהתוס בקצת המובד, בואו נתחיל היינו, יש בשביל כול, זה המדיקה לא נהירה, די מה היא נראה היום, יש חדר, ספק את דור הייתה, והאב ספק את רבנן, כנראה בסבור. אז טוב, אנחנו מעלים את השאלה הזאת, הפתרון שלהם, שדובר פה בספק את דור הייתה, הוא מבין אחר שלא ביטלו חמץ. הוא מבין, הוא דיניים שלא ביטלו, די ודאי דור הייתה, ואין לך ידעתי,
אם הוא יעשה בידור, כל הדין הזה, זה מייתר את כל הדין. כל הדין נהיה מיותר, עושה את הדבר לכולה, עושה את הדבר לכולה, אני לא צריך לנהל שום דיון לגבי להשוות את תרומה, לא שוות את תרומה, כל העסק כבר עומד לא לבד. אותה פגישה, גם בעלמו פה, בעלמו גם מתחיל לדון בכל הסוגיה, מצד דיני ספיקות של כל התורה כולה, מצד דיני ספיקות של כל התורה כולה, חמץ ספקת ברבנן, וכמו הוא הולך פחות או יותר באותו כיוון של בעלי התוספות. מי שבא, עכשיו יש כאן קושי לא קטן פה, אז אומנם הדבר לא אומר שדובר פה ברבנן, לא אומר רק מהספינה של דברו, זה שני, אחת המותר של בגד חמץ היא ברבנן, ו... מה זה אחרת, תראו גם, יש פה התעלמות טוטלית בכל השיקול הזה. אם תוספות צודקים, היינו מצפים שהקדושה הזאת תהיה בגמרא, אבל אתה עושה. ממילא בא רייבד ונותנים לו פצצה, הוא בעצם, אני חושב רק ככה, את הרב הנקודה של המדע נראית אמיתית ביותר וכמו שחרר ביותר. רייבד אומר כך, שבבדיקת חמץ ספק לחומרה. עכשיו, עוד דקה צריך לסייג את זה, אבל בעיקרון, בדיקת חמץ, הספק לחומרה, למרות שוד רבנן. עכשיו, מה ההיגיון אחרי זה? אז מה רבי תוצא מה כתוב שם? ויתרת מידה, משום עיקר בדיקה ספק נתקנה, ומשום הכי, חד הספיקה לא מפקה לה, ואיך הדיקה ודאי עלי, וחד הבטה, ומפקה מחזקתה. וספק אז, ספק לא על, ומפקה מחזקתה. לא אוהבת כך. כל התקנה של בדיקת חמץ, לא הייתה להגיע מסע של ספק. חזרתי תקנו פה, שזה יהיה ודאי ולא ספק. אנחנו לא רוצים להגיע למציאות של ספק. אני חושב שספק שגם בלי דיקת חמץ. עכשיו אני נמצא בעל הסביבה. האם יש לי פעורי חמץ בחדר שהרשתי כרגע? אולי כן, אולי לא. תשאלו אותי אם יש כרגע עוגה בחדר שאינה? ספק. אני לא עלה בדעתי כן, לא בדעתי לא. אני תמיד כאן. כל שם דיקת חמץ, זה לא שיש ספק. שיהיה ודאי. אני יודע מה, האדם עושה טסט לרכב. גם זה טסט, ספק אם רבים עובדים, ספק אם לא עובדים, אנחנו לא רוצים ספק, אנחנו לא רוצים גם חזקה, רוצים להגיע לתביעה ודאית. אבל מה שאני טוען, שבדיקת חמץ, היא לא נועדה בשביל אולי, כל הדג המרכזי. זה לא, בדיקת חמץ לא נועדה בשביל ליצור מצב של ספק, ועכשיו, נכון. אני יכול לומר, מה זה דומה? אני בודד חמץ, כי אם יש לי חתיכת עוגה בארון, אני אמצא אותו. דהיינו, אני אפילו עדיין, זה לא איזשהו, בוא נחטט, אולי נמצא משהו. אבל, זה יותר מזה. זה בעצם, זה לא להגיד, בוא נחפש, שם נמצא, ואם נמצא, אז ברוך השם, אלא זה בעצם אומר, אני צריך להגיע לידע ודאי. לא די. ומתקים אז לא, בוא נעשה עוד מאמץ, לא נמצא עוד משהו. אלא זה צורך שאני יכול לאשר שהבית יקים לי חמץ. עכשיו בעצם זה מסיט את הדיון מהחמץ לבית. מה שאני צריך לעשות, זה לא די לומר, זה לא לחמץ חמץ. אני צריך לומר, הבית הזה נקי. לכן בעצם בבדיקה יש מושג של הבית. היחידה היא בית, וזה עולה בגבדל, זה עולה לגבי ברכה על הבדיקה. יש מושג שככה בית, אני צריך לבדוק את הבית לקבוע שהוא נקי. זה מתקשר מה שדיברנו בשוק לפני שלושה שבועות, עם גבוליך, ו... זה לא די בפסח שאתה לא נרשם לחמץ, כאילו, שבעת מצוות לא יוצא בתיכם, כי כל אחד מחמצת, אלא לא יראה לך בכל גבוליך. אתה צריך לדאוג שהאזור, המחיה שלך יהיה נקי מחמץ, מדרבנן באו וחייבו בית נקי. ממילא, אם אתה תגיע
למצב של ספק, לא עשית כלום. מחירות, ספק, בית ספק בדוק, הוא לא 50% בדוק, 0% בדוק. אני אתן לך דוגמה שתיים בשביל לסבר את האוזן. הרשב"א אומר לעצמי תחומים, סברה פשוטה ומסתברת מאוד. הוא אומר, אם אדם הולך למכולת, הוא קנה חתיכת בשר, ספק כשר, ספק טרף, זה 100% בטח טוב. למה? כי אשתי שלחתי למכולת, היא תגיד, תקנה בשר בשביל אחת ערך, ואני אקנה בשר שהוא 50% כשר, 50% טרף, אז מה שיש ישר לאחת ערך זה 0% לאחת ערך. כי אני לא אעיז להכניס את הפה שלי, עוד איזשהו 50% ככה, 50% ככה. אז אם אלה, מבחינת השולחן ערוך הוא 50% כשר, 50% טרף. מבחינת היכולת להשתמש בזה, הוא 0% שימוש. זה פשוט לא שווה כלום. אז אם אלה לפי הרעיון כזה דבר, בית, חצי בדוק, חצי לא בדוק, או ספק בדוק, ספק לא בדוק, זה בעצם כלום. זה כמו כל מיני קודם. יש לך רכב, 50% הבלמים עובדים כשהוא לא רגע, אם אתה לא נוסע בו, אז אם התורה אמרה שאתה בית 100% נקי, אולי נקי או לא נקי, זה לא 100% נקי, זה 0% נקי. אז לכן, זה לא כך שהספק לחומרה. זה לא ההלכה הרגעה של ספק לחומרה. ההלכה הרגעה של ספק לחומרה אומר שבספק, תיקח את הצ'אנס או לא תיקח את הצ'אנס, תיקח את הוויזיקה או לא תיקח את הוויזיקה. פה זה אומר, להגיע למצב של ספק זה לעשות כלום, אז זה לא שהספק בחומרה. הספק אומר שאתה לא קיימת מראש בכלל את התקנה. התקנה אומרת, נצא מהספק. אם אתה לא יוצא מהספק, לא קיימת את התקנה. וזה נשען לתפיסה שבעצם התקנה היא שואלת על הבית, שהבית יהיה בדיוק. זה, ואז, נקודה הזאת, הרי פה שונה לחלוטין, מהתוספות מבעל המאור, אנחנו גם אומר את המצוות מאוד חריפה שהוא משנה כבר לנאור. אני זו כבר משמעת על המפתח. ותאר מדמית כאילו שהוא עיקר ובעיקר הספק נתקנה. אני רוצה מדי ספק. שמה אחד הספק ולא מפקר, הוא הולך להיגע ועד ראי אחד הבעיקר. ומה בגלל יחס גלתה? הוא מפתח את הפן מודר. הוא מודר שמי ספק נכנס, אבל לא נכנס, זה לא בעיה. תהיינו, יש לי בית שהוא בדוק, ועכשיו ספק אם החזקת בדוק התערער או לא, אם התערערה או לא, זו לא בעיה. אם יש לי בית שאני יודע שיש שם חמץ, הבית מוגדר כלא בדוק, אז כל מה שאמרנו נכון. אם הבית הנקי הוא בדוק, אז הוא כאילו קיבל חותמת כשרות של בית בדוק, עכשיו להפקיע את זה, ספק לא יפקיע את זה. בית שהוא בדוק, הוא נקי ומאושר מהרבנות שהוא בדוק, לא ניתן להפקיע את זה, ואז הספק יהיה לכולם. אם אתה יצרת במציאות של בית ודאי בדוק, ולא מפקיעים את זה, לא ידע ודאי. לעומת זאת, אם אתה יצרת במציאות, אם המציאות הייתה, אולי כן, אולי הצלחת, לא הצלחת לבדיקה, אז כמו הספק יכול. אוקיי, זאת הנחת עבודה אחת של הסוגיה הזאת. הנחת עבודה השנייה, שיש מושג שנקרא, אין ספק מוצאים מיני ודאי. עכשיו אני לא רוצה לעשות פה חקירות, אני פשוט אומר לכם את הבנתי בעסק הזה, ואני חושב שזה די מוכח. יש לנו כך, יש לנו, מה זה אין ספק מוצאים מיני ודאי, אז מה זה נקרא סוגיה פה, ויש כמה סוגיות מקריות, כפי שאלות במוסד הש"ס. יש לי מצב הלכתי נתון, שאני רוצה לשנות את זה. אז יש לי, אני אומר, יש לי פירות, ודאי תאבל, ספק יפרישו. אז אם אני אומר, אין ספק מוצאים מיני ודאי, אז האם אני אומר, בסדר, יש לי תאבל, אבל מסתור אומר, בטח יפרישו, אבל אני לא אומר את זה, זאת אומרת, אין ספק מוצאים מיני ודאי. אתה יודע שוודאי תאבל, אי אפשר עכשיו, בזמן הספק, אתה לא יכול לעשות ספק, כי בטח יפרישו או מסתור יפרישו, אתה אומר, אין ספק מוצאים מיני ודאי. עד שתדע בוודאות, זה אסור. אותו גם להתר אגב. אם יש לך דבר שהוא בטוח מותר, לא תדליח שהוא אסור, אני גם תדע בוודאות שהמציאות השתנתה. דהיינו, אם יש לך מציאות נתונה, אתה לא משנה אותה מבעל ספק.
עכשיו, מה זה נשואית נתונה? לא מדובר פה על רוב. ופה הנקודה שחשוב להגיד לשאותה. מי בעתה עושה את הנשיאה איתנו? צריכה לראות את זה. אני ניגש לך את הציטוט עליו נקרא מהמתווה במסכת המידע. אין ספק בסוף מדי ודאי. אשר האמת היא, ספק המתוך שם מניתה, אבל המתווה נוסח יותר חד, יותר בהיר, אז לדעתי יש לו אפילו, אבל זה פסק כתוב למתוך הזה. כאן שאפילו ספק לרוב לוודאי לתעילה, מדמך לראות 80% היתר. אבל אני בא, יש לי תבר, יש 80% הסיכוי שיש מישהו. זה לא 50-50, 50-50, אני לא צריך לצפק מוצא מדי ודאי. ש-50-50 זה ספק הדורי דיון חומר, או חזקת איסור, אלא כמו אני כבר זמור זה 80-20. זאת אומרת, 80-20, אני לא מצפק לצפק מוצא מדי ודאי. אפילו ספק לא מוודאי להתארה, והי נתבר שמינה, ובהר ודאי, תמוד אם אמיר לי. תראו, ספק שקול פשיטה, כי זה כמו ססה, ספק את רעי לחומה, או חזקת איסור וכן הלאה. ועל כך, זה די מאוד מובן לראשונים, ונדבר פה נעשה את זה בצורה מאוד בהירה וחדה. טוב, עכשיו אני שאל, למה לא? אם יש לי 80% להתר, גמרא מפורסמת ומפורשת וחשובה ביותר, מנהל מתאזן בדרובה. אנחנו כן סומכים על הרוב. יש לי רוב המיעוט, אני סומך על הרוב. אני יודע מה, שיטו בהמה. 80% בהמות כשרות, 20% זה טרפות. אם ננטרל כרגע את בת החזקות מנהל, אז זה בדרובה. אתה רוצה בשר בשוק? לא מחדר שלא, מסבירים בתרופה וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. גם פה אנחנו נגיד, כן תחי הלאה. בשם כך, אני לא קורא בעצם נשואים בוודאי. בשם כך, אני רוצה דקה אחת להתמקד כמה מבמות, כי יוצא מתוכה עיקרון מאוד חשוב. המקרה שמו כזה, ותחזיקו ראש 10 שניות, בשביל לבמות זה נקרא פשוט יחסית. יש לנו ראובן האח, ראובן המת, שמעון האח, ולוי ולוי. עכשיו לוי לא תינוק. לא ברור האם לוי נעול, מה שקרה שלא חיכו צריכים לפי הדין לחכות 9 חודשים, עד שהם ימים, או עד ששם התחתן מחדש, צריך לחכות 9 חודשים, להבחין בין זרוע של ראשון לזרוע של שני. נגיד, נשוי אישה להתחתן מיידית אחרי שבעל מת, עד שלגו 3 חודשים, כדי שנדע אם הילד שייך לאבא הראשון או האבא השני. כמובן גם לאיבוד כמובן. אז לא חיכו. אז עכשיו יש לי פה ספק, לוי, התינוק הזה הוא ספק. ספק הוא הבן של ראובן, ספק הוא הבן של שמעון. ספק הוא בנו של המת, ומה זה חיכו באמת? ספק, ובאמת האישה אחרת לשם תלוי, כי יש את אחי הבעל לה, או אישיה, או הבן של שמעון, ואז הוא בעצם התוצר של הייבום, זאת אומרת, הייבום באמת בלבנים, שמעון בן כמצוות דאורייתא, הקים שם בן אחותו וכו'. אוקיי, עד כאן, זה המשנה שלנו. המשנה אומרת, מה הילד הוא כשר, מה נמשך? או הבן של הראשון, הוא יהודי כשר, או הראשון בן בלי בנים, ואז הוא הבן של ייבום, ואז הוא יהודי כשר בכל מקרה. אז זה איזשהו בעיה. הגמרא אבל מגיעה למציאות קצת יותר אפורה ותרגית יותר. הגמרא מגיעה למצב שבה יש סכסוך עכשיו בין לוי ושמעון על הירושה. או יותר נכון, לפחות בין לוי ושמעון יש גם פה, צריך להכניס גם את התמונה, את יעקב, את הסבא, האבא של לוי ושמעון. עכשיו, אני אומר כך. זה עוד דבר מתחילת, עמוד א', ספק וסבא, ספק ויבן,
נשבר לחלוק וזה עשר. ספק אומר, הייתי אב רבר מיתר, הוא פר ידידי, לבר מעט בריאה דידי ולדח לא מיד. אז כך, עשר היה באמת, אשר רובן גם מת, אם מילד עם הבן של רובן, אז רובן ושמעון יורשים במשותף יעקב, לוי ירש את רובן, אז לוי ושמעון מתחלקים 50-50, כל אחד מקבל 50%. לעומת זאת, אם לוי הוא הבן של שמעון, אז הוא לא היה בליבום ולא היה בתמונה, אז בעצם רובן מת על הירי. מי יורש אותו? קודם כל היוון יורש אותו. ואם לא היוון, אז האבא יורש, והיוון יורש את האבא. אבל בכל מקרה יורש רובן ושמעון, לוי, אבא שלו חי, והיינו הוא שמעון, ולוי מקבל אפס. מחירות, התינוק לוי, כמו שעברה משמעון, שהוא הדוד של אבא שלו, על הירושה של הסבא. עוד הגמרא, היות, הבי יוון ודאי, ספק ספק, אבל ספק עושים מדי ודאי. דהיינו, שמעון בטוח יירש. עכשיו נירש 50% או 100%. בשני אחים ליעקב, נשא בשני אחים. אחד הוא שמעון הבטוח, שאם זה רובן, השאלה אם רובן יש המשך או אין, אז שמעון 100% בגלל 50% מהירושה, לכן זה שני ויכוח. אז הוא ודאי יש לי ספק. אוקיי, עכשיו יש מקרה הבא, מקרה הפוך. סבא ויוון בנכסי ספק, או סבא מספק נכסי יוון. דהיינו, עכשיו מת התינוק. בא סבא, שהוא כן חי במקרה הזה, בא סבא ורוצה לירשת את התינוק. למה? אז עכשיו ככה, אם התינוק הוא הבן של ראובן, אז הסבא יורש את רובן, 100% שלו. אם התינוק בבן של שמעון, אז שמעון יורש אותו 100%. אם החירות, במקרה הזה, או הסבא יירש את התינוק לגמרי, או הדוד יירש את התינוק לגמרי. זאת אומרת, מה הספק ויחלוק. מה שחשוב לי, אקווה שלא הסיבכתי לכם יותר מדי, מה שחשוב לי זה מאוד חשוב. יש פה שני מקרים. במקרה אחד אומרים אין ספק מוסיף לידי ודאי, במקרה השני אומרים יחלוק. אז כן, במקרה הראשון, אחד מהם, שמעון, בדוגמה הזאת, מקבל את הכל, בדוגמה השנייה, מתחלקים 50-50. מה הסתברות? זו אותה הסתברות בדיוק. זה בול אותה הסתברות, זה אותו מקרה. זה אותו מקרה שרק מי מת קודם. כל מה שתיארתי כרגע, התינוק, לוי, הוא ספק שהוא מצווה של שמעון. אותם אחוזים בדיוק. כל שמשתלם פה זה לא אחוזים. תגיד, אם הייתי רוצה להכריע רוב, אם הייתי רוצה להכריע את הספק, אם אדם אומר, ספקות אי אפשר להכריע אותם, אז תמיד יחלוק. אם הייתי רוצה לומר, נכריע רוב, הייתי צריך לקבל הכרעה אחידה בכולם. זה תמיד אותה הסתברות. ומדוע פוסקים פעם ככה ופעם ככה? אז על כל ברור שזה ספק, אני לא פושט את הספק. זה בשאלה הכי נעמי בספק. פה אומרת כך, יש הבדל, יש לי מצב עם מעמד הלכתי משפטי מוגדר. דהיינו, יש אחד שמוגדר כיורש. הוא מוגדר כחלק מהיורשים. יש לו מעמד של יורש. אז הוא בטוח יירש, אשרי יירש, חצי או שלם. 50% או 100%. השני לעומת זאת, הוא בא בכלל לא מצוות היורשים. אני יש לי אחד, יש פה, אני לא רוצה כרגע לגדוש פה הבנת, אני לא יודע, יש פה בעצם מעמד של יורשים. אחד שייך למעמד היורשים, זו עובדה ביוגרפית, זה מעמד הלכתי. אחד עובדה כיורש, והשני ספק יורש. אז הוא בטוח יורש, הוא לא בטוח יורש. אין ספק עושים מדי ודאי. ולעומת זאת, השני
במקרה השני, שניהם אולי יורשים. אין אחד עדיפות עד המעמד. אז לא שאחד מתחיל בטוח כן, ושני מתחיל אולי. שני מתחיל אולי. אז זה לא יחלוק. מה שיוצא מכל זה, אין ספק מוציא מדי ודאי, הוא איננו קשור לרוב הסתברויות, הוא קשור לאחד. יש מציאות משפטית ודאית, בשביל לשנות את המציאות, אני צריך ידע ודאי. ואם יש איזה מעמד שמתחיל בתורת ודאי, להפך את המצב, זאת אומרת, דהיינו, גם אם, ופה אני מחוזר שעה 80%, נכון יש לי רוב, מתי רוב קוראים? רוב קוראים שיש ספקות. כשיש לי מקרה שיש לי ספק, אז רוב מכריע ספקות. אבל כשיש לי ודאות, זאת הכוונה, הוא מבוסס, הוא מתבסס במעמד שלו. יש לו מעמד ודאי, בשביל זה לא, רוב לא יעזור לי, כי זה בעצם לא ספק. זה לא ספק, זה ודאי. ספק יוצא מדי ספק, ורוב בלכת יוצא מדי ספק. זה לא רוב וזה לא ספק. מה שיש לי פה זה מציאו של ודאי. מי שוודאי, רק ודאי יוכל לשנות. בעצם מה שקורה פה, אני צריך בעצם לעקור את המציאות. לעקור את המציאות, ספק לא עושה. ספק אומר, יש לך 80%, יש לך רוב. זה לא מאפשר לשנות או להפקיע מעמד ודאי, אלא רק בצורה ודאית. ולכן, אין ספק מוציא מדי ודאי, זה לא כמות איזה דרך, זה בעצם, זה דרך די מספקות, אבל כן ולא. בעצם דרך לומר שכל מי שמעמד ודאי, אני לא אשנה את זה. אני לא אצא מזה, אני פשוט לא אשנה את המעמד, זה לא יהיה ספק. לא, יש ספק, יש ספק ברוב, יש ספק חזקה וכן הלאה. אבל זה בעצם לא יהיה ספק. אוקיי, אין בעצם שני הנקודות שאומרים פה ברגע הדברים. עכשיו, ננסה להבין מה קורה בחמץ ומה קורה בטומאה, איך הם באים לרשות אותה. ופה אני חוזר לגמרא. בא הרמב"ם, הוא טוען שיש הבדל יסודי ועקרוני בין חמץ לבין טומאה. וזה לא חייב להיות, לא משמעות כרגע, זה לא בהכרח בדיוק מציאותי. וכאן אני אומר, רבא בעצם מאמץ את עמדתו של הרמב"ם. רבא אומר כך, ילד הבית צריך שיהיה לו מעמד של ודאי בדוק. צריך שהבית יהיה בדוק בצורה ודאית. או לחילופין, או שיש לו מעמד לא בדוק. ואני צריך בעצם להגדיר את הבית בצורה ודאית. אז ממילא, אם בצורה ודאית היה של חמץ, לשנות את ההגדרה אי אפשר, אין ודאות. אז מה האחוזים פה? 80%. 80% שאכלו את הלחם. בחמץ הייתה תקנה שמה עושים? שצריך להגדיר את הבית באופן ודאי ומוחלט כנקי. היות שאתה לא יכול, אתה תגיע ל-80%. 80% אומר שיש ספק ברוב הסיכוי שזה בסדר. ספק, ברוב הסיכוי שזה בסדר, זה אומר שרק טוען לא מוגדר כבדיקה. אז ממילא, אני צריך להוציא מידי ודאי, כי אני חושב להוציא מידי ודאי הכוונה, לבסס מועמדות חדשה. לא יכול לבסס מועמדות חדשה, אז צריך לבדוק מחדש. לעומת זאת, בטומאה זה לא ככה. בטומאה אומר, מה יש? יש לי ספק. בטומאה יש פה ספק נפר, אז מה עושים בספק טומאה? יש כל מיני כללים, מה עושים בספק טומאה? יש כלל כזה, יש כלל כזה. אני בודק את הכללים. אז ממילא, אם יש לי ספק, חשש טומאה, אז פה נחכה הרוב. אני חושב שאמרנו כך, אין לו אהבי, אם הוא לא אהבי, גם מבחינתי, אני רוצה להגיד במקום כסתרי. אני צריך לומר שיש לי פה ספק טומאה, אין לי ספק טומאה, אין לו אהבי, אין לו לא אהבי, אני מתמודד עם ספק, הספק שאני מתמודד איתו, ספק שאין לו אהבי, אין לו לא אהבי,
אז באמת, בשביל זה, אני יכול לומר, לא שברכם אוכלים את זה. אם בצלום ההבי, אין בו החלטי, המחירות, תקרא לזה ספק ספק, תקרא לזה לא, בעצם מה שיש לי פה, יש לי פה ספק, והסיכוי או הסבירות שבא לכם יוכל לזה, מתגבר לספק. אבל האחד, בוודאי לפני שקל, וצריך לסגור, זה בעצם התשתית של האמירה הזאת, שבדיקת חמץ חייב להיות בדוק בתורת ודאי. לומר שמצד הספק זה בסדר, לא מספיק, זה בתורת ודאי. מיהם עוד אחד, גם מספק הוא ודאי. יש לי פה ודאי, ודאי לא בדוק, שזה נפור, זה ודאי, ודאי, ודאי בדוק. אז אין ספק, מוציא מדי ודאי. עכשיו, מה יצא קוראי רבה? שבעצם זה לא נכון לשבות תשומה, תשומה פה הכוונה לגדר שלא דאגו, אז לא נכון לשבות תשומה לחמץ, בגלל הטיב המיוחד של תקנת בגלת חמץ, אז מה שאני צריך להשיג בו במקרה של ספק, זה גם בתשומה. בתשומה זה אני צריך להשיג איזושהי סבירות שזה לגיטימי להתנהג ככה, לעומת זאת, בחמץ, אני צריך להגיע למשהו אחר לחלוטין. אני צריך שהבית, האזור, הגבוי הלכי לחמץ, בתשומה, אני צריך לדעת שאני לא גדל בתשומה. זה מה שראה אותו. עכשיו, אני רוצה לדעת לא מזהר. מה שלא מזהר? מי שיקים. אמא שלנו אמרו, אם אני ראיתי שנכנס שיש נפל, שעה נפל בתוך הבית, כאילו יש לי ודאות שנכנס נפל בתוך הבית, אז אני יכול לסמוך על זה שיהיה עבודה אחת. כן. כן. עכשיו אני עובר פה לשני אחד, לבן דוד, הוא שני דיבר באחרון כל הסיפור הזה, את הקו של הרבי בסוגיה, ותוך כדי זה הוא מהגבס מסביר את רבא, זה קצת דבר מה שדברנו קודם, שבכל מקום אין לנו ללמוד משם לאחד לחזיר את השקל, שנסמוך על ספק, שקוראו לוודאי שמוציא מידי ספק, אין לסמוך עליו שמוציא מידי ודאי, ומעטה דבי רב המחוברים ומבטלים ומזר לגמרי. הרבה דוד, כפי שאמרתי קודם, ואני מאוד מניס בשביל את הסוגיה, הוא למד לבוא פה על הרבה דוד, יאן שמטף בכל הסוגיה הזאת, הוא ארוך ומסודי, הוא מאמץ את הקו של הרבי לאור הסוגיה, והוא גם מאמץ את הרעיון שאני צריך לנסות כדי ודאי שיש כאן רוב, ואף הוא כיכן זה לא מומי. ואחרי שהוא נלך ודמיח את שתי הלכות שאנחנו, לא? אחרי שאתה נכון אליו, אז הוא אומר, מעטה דברי רב המחוברים, ומבטאים דבר זר לגמרי, שיוכלי דבר זר ובשר לחם, דור רגע קושייה, כשאמר משפטון מקשה, שיוכלי שניהם ודאי, וזהו שתאמר רב עליהם, אמר, היי מי, ותאום דבר לגמרי בלי ספק, שאין צורך חלק בין בשר ללחם, הלחם כמו הבשר שחזקתה שאכלה, ובכן לא נשאר מהפת לחזינה, שאין זה מוציא מדי ודאי. אוקיי, קיצור, הוא דוחה לגמרי את המזרע. הוא אומר, המזרע אין ממש עדיין רגליים פה. עכשיו, זה עצמו ידע את זה. עכשיו, זה נדחה, כי לא היה דעתו התיאור של רבא. ברגע שרבא הייתה את התיאור של העולם, וכמו שהמזרע גם כן הסכים עם זה. ואז הוא הולך ממשר בלמות, כי בלמות פוסק לו מזרע. אוקיי, והוא דוחה את כמובן, הוא דוחה את כל זה. וכל שכן שאין לנו לדומה, שכל סוגיה כדעתו של זרע, של זרע לא אמרה, מקווה שיודע דעת החולדה, אלא מדוחה, מרץ הקושיות, ודאי לאחר שמדם,
טעם של דברים, שום הסבירה בזרע, שאין ספק דברה בשלחה הזו, שאין זה נושאים די ודאי, כמו שאמרנו, מהטעם הרי, אוקיי, כן. ובכל זאת, בוא נעזור לזרע ונציל אותו מדי הוודאות של שאולים דוד. ומה בזרע חושב? אז בעצם, היא דבר פשוטה, ואני חוזר ומציין, שלא במקרה בעל המון עושה כמו זרע. אם אתה משביל לשבזר למה דברו, אל תבוא, יכול לך לרעב את זה. אבל זה יכול לומר, בדיקת חמץ היא לא תקנה על הבית. בדיקת חמץ לא תקנה אבסולוטי. בדיקת חמץ אומר, תחפש, אולי יש חמץ, חס ושלום תאכל את זה, שבעה ימים סוף את זה בדיכם, כי כל אוכל בכנסת, יש חשש שאני אוכל ושנמצא בפסקה יפיפייה, אלא בזרע לא מקבל כמו שרבי טוען עם טיב התקנה. אז מה אני צריך לעשות? מפאת הספק אמרו לך להתחתן בבית ותמצא חמץ, אז כמו טומאה, בשביל להימנע מאיסור אתה בודק, וזה מדבר מאוד על טומאה, וממילא כל פעם שיש ספק, אז אני, אם יש לי רוב, זה אמרו לו, אז בעצם חמץ וטומאה, אותו היגיון, אותן עקרונות, וזה חלק, אפילו כמה מציאותי. זה פשוט לכך, כתוב הפרח, רב זרע כאמור, הוא פשוט, אם רב מבוסס על הרייבד, אז זה מבוסס על כך שאתה בא לבוא, כפי שאמרתי לפני רגע, אבל לא גם פוסק, אבל הוא ואולי לא במקרה, ופתרנו את הבעיה. אני חושב שזה בחיים בשביל. אם במאה ה-12, אני מתפתן אחד מלכן, גם במאה ה-3 תרבית, אני מתפתן אחד מלכן, כמו שטוספות ושהק, כמו שטוספות היה ברמור, זה כהגיוני גם זה לא יכול. אחד מדבר על חמץ דרייתא, ואחד על איסור לא וחמץ דרבנן. זה שני מדברים על דרבנן. אבל הספרנו בכל זמן שהסיבה שזה לא ספק דרבנן, כולה הוא בגלל ש... אז הוא בסדר, לא, אני יודע, הוא בסדר, אנחנו שקיים שבאופן בסיסי, זה כן ספק דרבנן וכולה, חוץ מהעובדה, שאני יודע שבטוח לא כמר על זה חמץ. זו כמו הפשט המשורי לחלוטין. בלי דוח. אבל יש מקום עכשיו גם לכיוון אחר, וזה אומר פה שאלה חדשה לגבי סוגות בתרומה, ספציפית בדיון פה. וזה משהו, מה בעצם קורה בכל הדין של גדולות האב. עד עכשיו הנחתי שגדולות האב הם בעצם ספק. אבל כאן יש מקום לשאול, אולי גדולות האב לא לקרב את חמץ לתרומה, אלא לקרב את תרומה לחמץ. תאי, אני לא אציע שכמו שרבי חושב שתקנת בדיקת חמץ אמרה שהבית צריך להיות נקי בצורה אבסולוטית, כך גם שתקנה דומה למדוד האב. וכאן בעצם ניתן לסייך זו במיוחד ניתנת, נתחיל בעיקרון פשוט, אבל בעיקרון שנמצא בכל מקומות וחשוב להכיר אותו בהקשרים שונים. יש לו כמה וכמה מקומות בהלכה שיש מדאורייתא רמה זו אחרת של ספק, לפעמים גם רמה נמוכה של ספק, באו חכמים ותיקנו שמדרבנן זה יהיה בתורת ודאי. דהיינו, מה שמדאורייתא זה ספק, ואולי הרבה פעמים הספק לכולה, באו רבנן ומדרבנן אסורו בצורה ודאית. יש לזה כמה וכמה דוגמאות בולטות. ניקח דוגמה אחת, אולי חשבה כזו דוגמה. רוב הרי הארץ מעשרים, אבל לא כולם. מדאורייתא, אני יכול לסמוך על זה, זה רוב. רוב הרי הארץ מעשרים. ולמרות שמדרעת הרוב מארץ מעשרים, שבמן האמת, מי שזוכר מגדין, עשרה פרק חמישי, לפי רעש לפחות הבית ורב הרוב מארץ מעשרים או לא, לפי תוספות, כולי אדם הרוב מארץ מעשרים, ומה זה אתה רואה לסמוך על הרוב מדור הלכה. ואף על פי כן, באו חכמים ותיקנו תקנה של דמי, אסור לאכול ב...
בגלל שאתה יודע בצורה מוודאי שזה הופרש, תאין משהו מדוראית, אז לספק תבר, לספק נמור של דחל, מדרבנה, לפחות להיות תבר דרבנה. עכשיו יש סוגיות, יש למה סוגיות שעוסקות באיזו עוצמה, אז למשל, מה במסגר, אנחנו אומרים, היי, יש מחלות רגיעים החכמים, האם נדמה, האם חומש או האם חומש? וכן הלאה. ואני אומר, האם עשו חזות מדינת של תורה, או לא עשו חזות מדינת של תורה? עד כמה זה הופך להיות במצד נגדו של מעל, בתחום מסר, תחומת מעשר של נדמה. דרך כשהוא נדמה, האם עכשיו זה חייב לך משהו. וכמו יש עוד כמה, יש עוד כמה מחלוקות מסביב למעמד של דמה. אני עד כמה דמרה, זה מה שהפכנו אותו, לא כיסו אותו. עכשיו, תיקת מה עושה? שבויה. אישה שנשבתה, מדאורייתא, בכל יש חזקת כשרות, והיא לאו דווקא בנסר, החשש פה, שהתייסר לכהן בגלל שגוי בעלה, ואז היא נמצאת בדין זונה. אז מדאורייתא אני יכול לסמוך על חזקת כשרות, באמת, או שאני צריך לחשוש בגלל הרוב, מדרבנן, עשו אותה כוודאי אסורה. בכוונה, אם יוצאו את ההלכה, גוזרים שוב פעם שהיא אסורה, כניסה טוטלית. כן, אמר יוחנן, יהודה רבי דוס, זה דבר אחד, רבי יהודה אדם מרן, תגיד איזה במשנה שם ששוגע עם כנס, מתוך דרכן לשוגע אחרי מתומד רבי דוסה, הוא תמיד אחרי זה, תגיד מה שיש לכנס, רבי דוסה, שוגע אחרי מתומד רבי דוסה, אמר רבי דוסה, וחימה עשרה, רבי עלה, זה כדי שמייך לבן דודי הפסה מן הקרילה, אוקיי, מה זה נמרם, אבל מה זה, זה היה חריגות, הדרך הכי אומרות, כמו שמדאורייתא ודוסה צודק, מדברן גזרו בצורה החלטית על השבויה. מגיעה תגובה שלישית, גזירת כתמים. מדאורייתא יושב עושה כתם, היא טהורה, מכל מיני סיבות. מדברן גזרו, שוב, גזרו הכתמים שהם טמאים בתורת ודאי. ניקח כבר נוספת, אולי, חלב עכו, גם כן, מדרבנן, חוששים של גוי עירי בזה חלב טמא חלב טהור, אז לפי הספר החלב הראשונים, אספו את כל החלב בצורה אבסולוטית. גם כמו פעמים, יש לי מציאות שמדאורייתא ספק, וכמו הרבה פעמים, יש חזקת כשרות או רוב, יש קשה לעכב את זה. ואף מכן, אנחנו מדרבנן גוזרים בתורת ודאי, אין כל ספק. עם כל מיני, עכשיו מעניין, למשל, יש ירושלמי שמשווה בין דמאי לכתמים. שנשמע, אם מדמאי יחלו לכתמים. מה הקשר זה שייך לדם נידה וזה שייך להחשת תרמות מסלות, אלא ירושלמי נראה שיש מדיניות רוחבית. מדיניות רוחבית, כמה לבנן מחמירים בגזירות שלהם. אוקיי, עכשיו, יש לנו מעין זה בתשומה בתעלה. דהיינו, יש לנו לא רק גדול, שני הפרקים מהפוסקים שמסכת תועלות מוקדשים בתשומת ארץ העמים, תשומת בית הפרס ובדודה. דהיינו, זה שלושה מקומות שיש לנו חשש תשומה. זה יכול להיות ארץ העמים, זה יכול להיות שדה שהיה בו קבר שהלך לאיבוד, זה יכול להיות בית של גוי שחשוד בקבורת נפלים. בשלושת המקרים הללו, יש לי כאמור חשש שמצאו תרומה, שוב, מדאורייתא, אני יכול לסמוך על רוב, רוב המקומות לא, אין שם נפלים תפורים, רוב חוץ לארץ, אין שם מניצים בתוך האדמה בכל מקום. אבל בלי כן, באו
גזרו שם. ועכשיו השאלה, האם גזרו לחשוש לספק, או שגזרו בצורה בדרך ביתית. הם באו ועשו ספקות כבדו. כמו שגזרו על כתמים, כמו שגזרו על דמי, כמו שגזרו על שמויה, אבל גזרו גם במקומות האלה. אז הם באו ואמרו שמדאורייתא זה ספק, אולי אפילו ספק נמוך, מדרבנן אנחנו נגזור, ונהפוך את המקומות הללו, ‫למצורה אמת. ‫עכשיו, מה קורה במדורות? ‫אני כרגע מתמקד במדורות, ‫כי צריך לשאול שאלה דומה ‫לגבי סעמים ולגבי... ‫גם לגבי בית הפרס. ‫עכשיו, מה קורה במדורות? ‫אז א', יש כאן אינדיקציות ‫שלא באמת בתור המזלע. ‫טוב, את הסלעים הוא כבר מעלים ‫לשאלה מחוץ לארץ. ‫ניתן לי בתוספת, ‫דאין מדורות האדם מחוץ לארץ. ‫עכשיו, זה מקום קצת בעיינתי, ‫כי אני חוץ לארץ תמי ממילא. ‫אז הרש בוועלות שמה מתחבד בזה, ‫אבל ברגע שאני אומר ‫שלא כזו בחור, ‫זה כבר אומר לי משהו. ‫לכאורה, אין בחור פחות חשש ‫מאשר בארץ. ‫אם כבר איפה. אם אני חושש שמדורות זה חשש, יש 20% הסתברות שכרגע אני דורך על... אני מעדין עליהם, או כרגע אני דורך על עצמות המת. אין לי דורך על חוץ לארץ. אם אני מבדיל על חוץ לארץ, צריך להיות מתוך הנחה שיש איזושהי גזרה. אז זאת אומרת, לגזור בארץ, לא בזור בחוץ לארץ. אם זה לא גזרה, אלא הסתברות, למה שאני מדבר על חוץ לארץ? אז איזו עובדה שאני אומר שאין מדורות רק בחו"ל, אז זה כשעצמו כבר יוצא מתוך הנחה, כמו איזה גזירה. עכשיו, בתוספתא שם, כתוב הרש"ן מציין תוספתא, שיש מחלוקת האם זה בוודאי ספק. על מדור האדם טועים, רבי יוסי בר יהודה אומר אף סופי. עכשיו, מה אתם טועים? זה ספק. אבל מה אתם שסופים? אין אפשר לסרות. סופי כמה תרומה. אין אפשר לסרות תרומה. זה לא לכאורה, זה רק ספק. אם אני אומר שסופים תרומה, כנראה שיש גזירה, אבל תועד ודאי תראו את זה. אין תועד ודאי, סופים בגלל גזירה. אם אין גזירה, קשה להבין למה שישרפו, אין כן, תחילי לדבר פה על שינוי של ספק לא משותף היחיד, מי שהזמן הגיע זה אם לא או לא, אבל על פניו קשה להבין איך אפשר לשרוף תרומה, כי מה קורה זה גזירה שעשתה ספקו כבדו. זו שאלה טובה, אבל אני לא אוהב ברירה, אתה יודע פה שאם אני אומר ש... אני צריך גם הנחה שהספק זה לכולם. האופציה אחת היחידה היא לטעון שמדובר פה ספק של משהו היחיד, ואז זה נדון שם. טוב, עכשיו צריך גם פה לבדוק נקודה נוספת. וזה, על איזה תרומת גזרו? המשנה לא מפרטת, אבל המשנה אומרת שמדורות האקו מדורות האקו מוטמעים, כמה שנקרא צדיקה בהם יום, אז אנחנו יודעים מהמשניות, אפשר לומר שני דברים. א', זה חשש של נפל, כי המשנה מדברת שם הרבה יום, שנית מדברת שם עם אישה באזור, כאן זה חשש של נפלים ולא סתם של עצמות, ולא של זקנים אלה, חשש של נפלים, ושיש תשומה, אבל למה גזרו בגלל נפלים, המשנה לא מפרט.
תוספות במסכת קי"ד, יתר פירוט בתשובה בראש, קצת יותר מפרט מה החשבה של התוספות, ומי שמעוניין זה בכלל לארץ, סיפור לארץ. התוספות, התוספות מניחים שזה חשש מטומאת עור. ועכשיו אומרים כך, יש מחלוקת בתנאים, האם גויים טמאים בעור או לא. רבישו מיכאל או שלא, לעומת זאת, התלקן אמר שכן, ובתוספות, המשנות בעולות, כולן נמצאות מתוך ההנחה שגויים טמאים בעור. כי אם גוי לא טמאים בעור, מה הבעיה להיכנס לבית שלו? הבעיה להיכנס לבית, ההנחה היא ששניהם קבעו, הנפל מטמאים בעור, אז ממילא הכהן, לדעת הכהן, גם אדם שיש לו עוד כלים שלא רוצה שיתאמו. אדם שרוצה להיטמע, אז עכשיו להיטמע על ידי הגוי באוהל. אם אין, אם גוי לא מוטמע באוהל, אז אין, אין בעיה, כי את ההנחה שלי היא שאין עצמם ברצפה, אז זה הכל קרוב מתחת לאדמה. אז כן, אתם מוכרים משם, שהלכה היא, שם בן באוהל, ולכן, ובינתיים אכן שבתות תוספות מחמיר, ולאחר מכן הרמב"ם בשולחן ערוך פוסק מלכתחילה לחוש להשתמש במותם, שגויים טועים באוהל. לעומת זאת, הרמב"ם פוסק חד וחלק, בפרקת מלכות טומאת מת, שגויים לא טועים באוהל. אז הרמב"ם אומר את זה שחור ולבן, אין מה לדמיין שם, פרקת מלכות ג', ולעומת זאת, הוא פוסק את דעות העם. דהיינו, מדוד האב, לפי הרמב"ם, איננו בנוי על החשש של טומאת עור. כי הוא פוסק שגוי לא טמא בעור, מדוד האב הוא טמא. אז מה, מדוע כן, מדוע כן, מדוע כן חושבים, מדוע כן מתאמים ככה? אז השאלה הזאת נדונה ‫הייתה עוד יום טובה למשנה שמה, ‫אבל אני צריך למשנה שקצת מכין את הדיון. ‫אני פה בכל תשומת מת, ‫פרק י"א, חזיים. ‫בידי מדבר רבינו, ‫כל מה שכתוב בארץ העמים, ‫חזון עם כמדורות. ‫אם כאוויר המדורות דם יטמא, ‫אם אני לא זמין, ‫כאב דרבנו פסק כרשב"י, ‫וכיווי אק מן המטמאים באוהל, ‫כבר כתבנו לעיל, ‫לא זמין, ‫הפרעה שמודדת לגזור אווירה. ‫אם כן, בואו נם יסוד דם כאו זמין. ‫אך רשב"י, וגם לפסחים כתב, ‫כיווי בבתיהם, ‫כיווי מטמאים מטמאים באוהל, ‫ולרשב"י מודד דברים ‫את המטמאת אוהל. אז רש"י חושב שפיר בשיר מיוחאי, אולי חושב שהוא הגיע בהצלחה. אבל מי שאני אומר, זה מאוד סביר, שבעצם יש גזירה עצמנו מדורות. נגיד אחרת, כשם שגזרו על חוץ לארץ, עכשיו, לא אכפת לי כרגע אם גזרו על חוץ לארץ, או, רגע, אני מתכוון שגזרו על חוץ לארץ בגלל הטומאה. ייתכן שגזרו חוץ לארץ, כי לא רוצים שיש גזרו חוץ לארץ. קשה להאמין, אבל ייתכן שהם לא רוצים שיסרו לחו"ל. ולכן גזרו טומאה על הצעמים. ועכשיו, בין כך ובין כך, עכשיו, הבית הזאת, אם אני מדבר על הטומאה, במסגרת הרב הזה, קשה להבין את זה. כי כל הדברים באוהל. אז חייבים להניח, זה ודאי לא חשש. זה לא ספק. כי כל הדברים באוהל. אז אם אני לא רוצה שניסו לחו"ל, או אני רוצה להחמיר משום מה בטומאת המרחשב של מגע, אז אני גוזר את זה אבסולוטי, שבאמת להיות איסור דרבנן עצמאי, על ארץ העמי. ואני משתמש כפי שהוא מפריע בקיצור, בפרק דת מלאכה א', דהיינו איפה שדבר בארץ העמי, יש שם איכות גדולה. והוא נקודה הזאת מביאה והעביר היטב שמה, כדי לקצר. ודע שבכל מקום, זה פרק גם אחד, זאת אומרת, שבכל מקום שהוא נזכר בפרק ארץ העמים,
לא הוזכר כי מגע הוא מסע באוויר, אבל אוהל לא הוזכר. ויש מתנדק, למה שינו את שמו, אבל הוא אוויר במקום אוהל. ידע טעם של כל מקור שבעולם, וכולי, אבל בעצם נוצמה אין להם כי יחיס משהו ולבוקו, כי זה הוא מסביר שם בהרחבה, שלא מדובר כבר באוהל, מדובר בתומת אוויר, שזה דומה בעצם הבית של פנוגה. אתה נכנס, המרחב שאתה נכנס לתוך לו. ובעצם אסור להיכנס למרחב של חוג. ופעם הזה חייב להיות ככה, כפי שמסביר, כי גול לא דומה באוהל. אז מה הייתי דבר של מדורו? לא הייתי הספטים של גולי. יכול להיות, בגלל מפחדים בכל זה שהייתה כמו תומה, סביר יותר שזה כמו שגזרו למשל על יין של גולי. יעיניים משום בנות האלה. מה זה אומר? לא עצמי שאני אצבי תערוך בלבים בגויים, אבל זכות היין, ואחת זכות היין להיות איסור, איסור הנאה. אבל למנוע מגע חברתי, אז לפחות סתם ידע מסוג של יהיה נסק. אותו דבר, בשביל לא פה מגע חברתי, מה שלא יהיה, הפכו את הבית של גוי לתמי, דהיינו, איך שלא נסתכל על זה, בסופו של דבר, יש כאן גזלה. לא יכול להיות חשש, כי כאמור, כל הדברים מאוד. אז ממילא, מדורות האקום, בסופו של דבר, הם צמאים לתורת גזלה דרבנן. מתי לפי הרם? טוב זאת מדרג שלו. ממני נחזור כל סוגיות העינו. עכשיו, זה יאמר את זה, ואז תשומה וחמץ דברים לחלוטין. מה אמרנו לחמץ? אני חושב שחמץ, שהבית יהיה מוכשר ומושר כבית נקי. אותו דבר מדורות. היום שגזרו, הדרך היחידה לבטל את הגזרה, זה לדעת בוודאות שאין שם מת. עכשיו, זה מובן של משניות. שאם אתה יודע בוודאות שאין שם מת, הבית נקי, הבית כאילו טהור. אז אתה צריך להחליט לך משניים. או, אתה צריך להחליט שזה אומר שזה לא גזרה, אלא חשש בעלמא. אם אין חשש, זה בסדר. או, גזרו גזרה אבסולוטית למדורות האקום. אבל בתנאי אחד. המצווה זה חשש תשומה. טוב, מה זה אחרת? הגזירה תשועלה לכל תשומה. אם אתה יכול להצהיר על המקום שנקי מתשומה, הוא לא מתאמן. כמו שאתה יכול להצהיר על הבית שנקי מחמץ, זה בית בדוק, אתה יכול להצהיר על הבית שנקי מתשומה, הוא בית בדוק. מבין אחרת, על בית שלא בדוק גזרו תשומה, על בית בדוק לא גזרו תשומה. ובעצם התבנית הזאת של בית בדוק, הבית שלא בדוק, הוא נכון בתומה, בדיוק כמו שהוא נכון, בחמץ. ואז מה יוצא לי? שבעצם, רבא, אם אני צודק בכל מה שדיברנו, רבא מניח הבדל בתומה ובחמץ. בחמץ יש גזירת דרבנן של בדיקת חמץ, תקנת דרבנן של בדיקת חמץ, וצריך בתורת ודאי לדעת שהבית נקי. אין ספק מוצאים מדי ודאי. עד שלא בצורה ודאית תבשר שהבית נקי בדוק, אז תקנת דרבנן עושה את זה. לעומת זאת, בתרומה שזה לא ככה. עובדה שבתרומה, אם אין שם, אם אין שם משמת, אם היכולת לדאוג את זה שם, אם חייב לחזיר נשואים, אז אבא אומר, בתרומה זה רק ספקות, זה חששות, לעומת זאת בחמץ, כמו זה ידע ודאי, אז ממילא בתרומה אין לי בעיה ללכת אחרי הרוב, לסמוך על החיה והחזיר, לעומת זאת בחמץ זה לא עובד, מדובר בשני עולמות שונים. עכשיו זה ידע, או שהוא לא מסכים עם רבא, עכשיו גם זה משווה חמץ בתרומה. אז ממילא, או שהוא לא מסכים עם רבא לגבי חמץ, אני חושב שגם בחמץ אין תקנה כזאת, כמו כמו שטוב לבר נוף רשום, או לחילופין, הוא לא מסכים רב לגבי תומה. הוא מניח שבתומה גם כן יש צורך לבשר שבית נקי לחלוטין מתומה. בית שלא נקי מתומה, לא מתאים לארץ ישראל. צריך להיות בית שאתה לא שאולי תמיד אולי טוב. צריך
לשדרג את הבית שיהיה נקי לחלוטין, המבודות לחלוטין. אם יש חשש, כמו שחשש חמץ בפסח לא טוב, ככה חשש, תראה, אז עושה אותו בעל בדיוק, ואז עוזר חושב שגם לגבי ספק טומאה, גם בגדרות האקום, יש אותו צורך או אותו בעיה שאין ספק מוצא בני ועדה. יוצא מכל זה, שאין לכם מקום לנסות לדון בגדרות האקום כאיזו גזירה בפני עצמה, לשקול את זה, וכמובן אני בעצם מציע, אז נוכל לדבר גזירה ורבה, ולכן אני מניח שדברי הזה לא כל כך דחויים ולא כל כך הזויים, כמו שאומרים דוד, דוד הציג אותם. כאילו גזירה משווה בין התחומים, או בגלל שיש גזירה גם לגבי דורות, אז אני חושב שכמו שהוא אומר סביר לחלוטין, אבל דוד זה קצת, אני יותר מדי מתקצף עליו, אולי מעבר למה שצריך. אוקיי, עכשיו, ואז לשלב את זה, או צריך להמשיך את הקו, צריך לשלב את זה בדיון לגבי ארץ העמים וארץ הפרס, וארץ העמים, כפי שאני שומע כבר אומר, יש גם דבר שגם שם ניתן לדבר בצורה דומה, ובעצם שיש, שאני אומר זה ככה, שסוף שבסוף גורלות, הוא בא ככולה עוסקת בתחומת מי דאורייתא, וחששות של תחומת מי דאורייתא, ושני חוקים האחרונים עוסקים בעצם בגזירות דרבנן של תחומת חט, או בתים שיש בהם מגע עם המת, לא של הבנן סביר והגיוני לחלוטין. אוקיי, עכשיו, יש לנו פה מעלות נקודה אחת, שנזכיר אותה, כאילו, נותן להם צורך לתוכה, וזה ממשיך המהלך. עכשיו, הגמרא עוברת לדון עם ישראל. כי היא שואלת, מה אם ישראל מוסיף לב לדעת? ואז היא מתחילה לשאול מה קורה לגבי תורות המעשרות. עכשיו, אם אני צודק, מה שאמרתי קודם, בעצם אני מוסיף לב לדעת, דהיינו ש... לא, שזה לא כמו הסתברויות. אז אפשר ששינוי מעמד, יש איזה מעמד ודאי, לעומת מעמד, מה צריך להפקיע את המעמד הזה, אז צריך לראות איך זה עובד גם של מזרעים. אם זה הסתברויות ורק אני לא רואה וחמש, שם הצליחו אותי, האם אני מוכן להסתכן בספק בוודאי, בסדר, אז עוברים בלי בעיות, מתרומה לזרעים ולתחום אחרים, וכמה עבודה זרה דנים לזה לגבי גבירה עבודה זרה וכן הלאה. במידה, וזה לא שזה מעמד הלכתי או איזה מעמד שאנחנו, איזה חלום שאנחנו מקבלים לזה, צריך לבדוק, אמנם זה, אמנם יש דבר כזה גם כן בדמות של ישראל. כרגע אני לא עושה את זה, אני חושב שרשותי בשבוע הבא או ש... יש משהו עניינים, כן אבל, לנקפות ולזאת בסוגיה. בתור ההלכה שצלחנו איכשהו בסדר זרים, כאמור נצמיד מסוליים ברגע, אמרנו פה בשעות הסיום, ואין זה, כאילו, תת מודדה לפעמה שלוש השעות האחרונות, ואין זה עושים די ודאי, ועתם לה, אמר רבי יהודה, מעשה משפחתו של מציג אחד ברימון, שהטילה נפל בו, ובא כהן והציץ בו לידיים זכה ובני קיבה, נחכמי לה לתרומת לידה, וטיהו עכשיו תשכו ספק, כאשר שם הכהן הזה תומע אותו בו, נחכמי לה א', אם הוא עבר או לא עבר לספרת כהנים, ובין, סתם יחד, אני רוצה ללכת למקווה, בגבל הזהב וכן הלאה, תיארו בני שחודה וברדלס מצויים שם והמחירות באו ואמרו למרות שזרקו לתוך הנבור נפל עכשיו תיארו אותו בגלל שאור סיכוי שבעלי שאחרי תחקו את זה והרי זה בעצם עצמם עושים לבדי
והאר הייתי מספיק גרור, הוא מספיק גרור גרור, גם זה מספיק די ודאי, לא יותר משפיל אבל הגור, אין מה שהפילה כמין הפל הגור, והאר מספק, מספק, אוקיי. אם הייתם, אתם ודאי, ודאי, כמעט נחודה ועדה סתפסויים שם, ודאי גרור גרור אחר. כל הקטע הזה, על פניו, הוא קשה מה שאמרנו לו. כי אם אני הלכתי לאיזשהו מעמד מסוים, שבכלל נגיד אני קובע איזושהי תרומה, פה אבל אין למה, פה זה באמת חשש ותו לא. דהיינו, פה אבל זה מדור הנחה, בכל מקרה הזה אין איזשהו מעמד, אלא רק זורקו, ויש בו איזה נפל, ספק נמצא, ספק לא נמצא, אם הוא נמצא, מטמא, נמצא לא מטמא, בא רבא, קצת, בא כהן והציץ, עכשיו הוא מספק. והגמרא פה חושבת שתדעו את זה, ואין ספק מוצאים מדי ודאי. אז זה טוב טוב. ואז, לכאורה, אז מתנגש מה שהצלנו קודם. כי פה אני לא חושב שזה קצת מיוחדת. אז א', זה לא בעיה. מצד שני, אני לא כך משמח יותר על כמה ארץ, מה שמעת, שאני כאלה יותר משומע שזה נכון. אז כאן, אין לך, מה זה לעשות פה? אז כאן, זה כבר נסתכל בתוספות. כי בעצם, מה זה אחר? מה בעצם מגדיר, איך נגדיר את המציאות פה? נניח שאין פה מעמד. אז יש לי עכשיו, חוץ מכל, ספק נפל בבור, וקוראים כבר להסתכל. נוציא כאן את החיה ואת הברדלס מכל זה. פה פגישה, סתם, נפל בבור, מישהו מציץ, ספק כן, ספק לא. אז מה הדין? בצד אחד הוא פסקה תרומה. מצד שני, אנחנו לא בוואקום. יש ספק תרומה של ערבים, ספק תרומה של היחיד, דהיינו. יצא פה לשאול, מי נגד מי פה? מצד אחד שלו, יש רוב, יש מיעוט. בעיקר זה לשאול מה קורה במצד, לכל ספק תרומה של היחיד, ספק תרומה של ערבים. אם זה השפיל רשות הרבים, אני לא צריך את כל הגוג'רס הזה, נגיד שזה לא רשות הרבים, והוא טהור. אם זה ספק תרומה ברשות היחיד, אני יכול להיות כל החשבון הזה, אני לוקח צריך לעזור לי. ספק רשות הרבים, כל שדבר לבוא ספקות וספקי ספקות, אז הוא תמר. אז זה מה הולך פה? כאילו, אם הוא רשות הרבים, אז בכל מקרה אין בעיה. אם הוא רשות היחיד, בכל מקרה יש בעיה, ובעיה בכל הכניסה לדיון פה, שאתם מוצאים לי ודעת, לכאורה אמור להיות בעייתי מאוד. ועכשיו זה בעצם מחזיר אותנו לחושה של תוספת תמודה, גם אחר כך זה תוספת תמודה, אם תאמר בוא תאר כמו שאתה היחידה, אם תאמר צריך לתארות, כמו מי שיכול לעבוד ספקות, ספקי ספקות, ויש לומר, אדם יספק, ישר ספק, אבל אני אומר שמונה מה. אז תוספות, שמה, מה הם טוענים? ספק ביה. ספק ביה, זה משפט ולהיות דרכים בגלל זה לא חבל. בעצם תוספות טוענים, אין של ידעת הספק. דהיינו, זה כמו שהרבי אומר, אם החמץ לא בטוח נכנס לבית, אין בעיה. אז אם התרומה לא בטוח נכנסה לבית, אז זה מנטרל את השיקול לספק לא של היחיד. זה מה שהם טוענים פה, ככה לא יודעים אם הם מהתדלים את זה. אינני, אין מחלתי, אני בשאר ספקות, אז טוב ושם טוענים שיש לי שרוב גדול, זה גם מנטרל ספק תרומה בשביל היחיד. בעצם מה שאתם עושים טוענים, שאיתם מנטרל ספק תרומה בשביל היחיד, עדי רוב. הדבר שראשון אנחנו חולקים על זה. גם טוב שאתם נראה כמה אנחנו חולקים. אבל טוב בעצם מציעים שרוב מנטרל ספק תרומה של היחיד, מה שבעצם אומר, עכשיו מה זה בעצם אומר? זה בעצם ספק תרומה של היחיד, זה חוץ ספק, או, טוב, יש לי מה, עוד דקה למה זה אומר. אותו שם יוצאים לדרג, מה הם יוצאים פה בתת מובד? היי בו הריקה, אם יש לנו הריקה מסוימת הטהור. משפט היחיד, מה משם שתהיה כמי נפל, להצלח כל ספקות וכו', כבר בגילת תחילה רוצה לספק הרגיל כדברה שלו נעד.
אוקיי, אז תוספות בעצם טוענים כך. מדובר פה בספק תרומה משהו היחיד, אבל יש רוב גדול שהחייב לא דרס אומרים את זה, אז ממילא, היות שיש רוב גדול, זה משחרר אותי מ... אז הספק תרומה משהו היחיד לא צריך להתגבר עליו. מה זה בעצם אומר? בעצם אומר, או, זה בעצם יכול להיות משנה. לא שזה אומר שהרוב פה הוא ודאות טוטלית, זו אופציה א', וזה מה שאנחנו מתלבטת פה. אבל זה יכול להיות מבוסס הלכה אחרת. וזו השאלה פה, מה קורה בספק תרומה משותף היחיד? מה בעצם העניין הבא? וכאן באמת, בקיצור נמרץ, ספק תרומה משותף היחיד נלמד מסודה. ונלמד שספקו טמא. עכשיו שמה אנחנו עושים את זה? כאילו, אז מה אנחנו באים ועושים עם הנקודה הזו שספק תרומה במשות היחיד טמא? זה מאוד קשה לסבר, כרגע אני לא צריך לשירות ולהישלם על כל מושג שספק תרומה במשות היחיד. אז לכן אני אצלצל לנקודה אחת. יש בעייתיות עם כל המושג הזה. איך לומדים את זה מסודה, ומה בדיוק לומדים? מה שחשבו ענינו, נקודה הבאה. כתוב אמר בסוטה, שעשה ספקו כבדו. ספק תרומה, אז ספקו כבדו. אני אסודה לפחד. עשה בספק כוודאי שרף, עשה בו שוגג כמזמן שכרסום אינו דין שעשה בו ספק כוודאי במקום שבאת מה סותר שוגע יחיד אפשר פשוט היחיד זה מאוד קשה מה שקשה זה לא הבא בסוטה יש חגי לדבר יש לי סיבה להניח שאחר הספק כוודאי אם גבר ואישה נסתרים ביחד, בעיקר אחרי שכינו להם, אז הם נסתרים ביחד, אז יש לו משהו, מה נקרא רגליים לדבר? דיין, יש הסתברות שמה שקרה הוא באמת הוא בעייתי. אז ממילא, אני יכול לומר, ספק עם הדעת. בשרץ, לכל זה לא נכון. דיין, בשרץ, אין סיבה בעולם להניח שההסתברות של תרומה היא יותר גדולה של היחיד משהו של הרבים ולכאורה זה צריך לשאול חזקת כשרות, חזקת תרומה צריך לשאול גוב, מיעוט למה ש... כל היפותא שספק תרומה מסוטה לשרץ היא הכי טובה הייתה ביותר עכשיו אני לא רוצה לשאול את האירועים ראשונים כבר שאני משאול מה שאני כרגע עכשיו אתם תוספות הולכו לדפתק, ותוספות הראש שם במידה נפגים ובעוד אחרים. הבעייתיות היא פשוטה. עכשיו יש אופציה אחת, עכשיו אפשר להגיד את זה לכתוב. רש"י מאור עינינו, באמת אומר את זה. זה רש"י דף מ"ג עמוד ב' וכולי. ואין את לא מן טעמה, ואין טעם בדבר. ולא גמרין על מינה, דרך כלום מסודה מספק סודה, דמה סודה סתירתה ברשות היחיד, והסורה מספק, הסודה כלום ברשות היחיד, ספק לא טעמה. איך שואה שמסביר את זה, זה יכתוב לא טעם. עכשיו, כאן לא רוצה להיכנס לזה, אפשר קצת להבדיק את מה שרש"י אומר. אבל רש"י טוען, בסופו של דבר זה, זה גזר כתוב, יכתוב לא טעם. אוקיי. אם ככה הכל נסלח. אם אני לא עובר בכיוון הזה, זה מאוד קשה. כאילו, בעיקר הקפיצה הזאת שקופצים מסודה, שזה דבר מאוד מסתבר והגיוני, ספק תרומה משותף היחיד, שהפנה זה לא הגיוני. אז ממילא, עכשיו, אין פתרון טוב בשאלה הזאת בסופו של דבר, אבל זה לכאורה כן מושך אותנו בכיוון מסוים. אני אסביר.
מה זה ספקוקים לדבר? אפשר בצורה מחוקרת לכת לומר, ספקוקים לדבר כמשהו מחמירי, כי אם אני רוצה, אני יכול את הגמרא הזאת לדלה בצורה משמעותית. די, ספקוקים לדבר זה לא באמת, זה לא ודאי באמת. אני מחמיר, כי אני אומר, זה חומרה. ספקו כבדו, אתה תרס לספק, כזה חומרה, כאילו זה הוודאי. האם זה ודאי? בוודאי שלא. אבל אתה תתייחס לזה. כאן, בסופו של יום זה ספק. וספקו כבדו זה אמירה רטורית, תנו לו. זה לא אמירה הלכתית. אין לזה תורת ודאי. ספק חמור. אני מבין אחרת שזה ממש ספק לחומרה. ברמב"ם הדבר הזה ייתכן, הקירונובה, בקטע שאני חושב אנחנו קוראים, קירונובה אפילו טועה עם זה. כן, גם לכם זה יותר שולח להתאמן, לא עושה להתאמן ודאי, לספק תרומה, ובכן מה של הרמב"ם, אוקיי, מי שערד די, אני חושב להתייחס לזה כאילו שהוא מדבר שם ותרומה. אם אבל, הרבה ראשונים לא אומרים את זה ככה. הרבה ראשונים חשבו, כתוב ספקו כבדו, זה משפט הלכתי. זה לא משפט לטוב. אומרת, משפט הלכתי, כשאומר ספקו כבדו, אני בעצם צריך לתת משפט, זה כאילו ודאי. ואז השאלה ששאלתי, אם מתעורר במלוא חריף פליטה. זה מביא אותי לדיון שהתנהל בתחילת המאה ה-20, גם אצל חיים, גם אצל חיים מויזר ואחיעזר, שני בעצם מעלים, אם אפשר לומר, בחקירה הבאה, האם ספקו כבדו הכוונה שזה באמת תורת ודאי, לשרוף תרומה וכן הלאה, דהיינו, אנחנו נאמר, זה עד הכתוב, אני יודע מה, נאמר שבסופו של דבר, כן, ספק המשות היחיד מתאמה בתורת ודאי. כאילו אני החייתי שזה תאמה. או שזה מה שנקרא באחרונים ההנהגה. דיינו, אני משמש בהם איזה ספק. אני לא חושב לזה, בניגוד לסוטה, ששם אומר, יש איזשהו הסתברות, יש איזה רוב, זה באמת 50%, זה ספק השקול. מה אני לומד? אז אני לומד שני דברים. א', אני לומד, כמו שכן לא אמרו, מתנטרן, חזקת על התארה. ב', אני לומד שמבחינתי זה כאילו ודאי. זה לא באמת ודאי, זה מבחינתי כאילו ודאי. רב חיים, אם אתה רוצה לראות איזה מחלוקת בין תוספותים, ורב חיים צריך להניח שזה מחלוקת בין תוספות ללמוד ותוספות לסוטה, אם יש מרקוד או אין מרקוד, באחיעזר, יש לו כמה כמה תיעודים מאוד משכנעים שבו הוא מדגים שזה צריך להיות כאמור התייחסות של האדם כי החפצה, אני אומר, זה באמת ספק מה האמת אבל אני מתייחס כאילו זה ודאי יש לו כאמור, יש לו איזשהו מקרים מה אם אתה נוגע בזה כי שני אנשים, אחד אגב בשביל הימים כאילו, אתה חתיכה, אני זז לה, אני חושב שזה היחיד אז רובי נגע בשביל היחיד מתאומן בדעת ודאי, ושימו נגע בזה בשביל הרבות האור בוודאי. אני חושב שזה דבר זה, יש לו כל מיני קושיות דומות, אבל בסופו של דבר זה חייב להיות שעה של התייחסות. לא שאלה של... של דבר הדין. עכשיו, השעה הזאת, עד כמה ספקו כבדו, הוא קריטי גם של התוספות שלנו. תוספות שלנו מה אומרים? תוספות שלנו אומרים שאני מנטרה ספקטרו המשות היחיד כשרוב לטובת הטהרה. כשרוב לטובת הטהרה אני מנטרה ספקטרו המשות היחיד. זאת אומרת, זה בעצם ספק. זה רק זאת הכתוב. בעצם אומר, ראיתם את הגמרא זה מנחה משניים. או שהרוב הזה הוא הכרעה טוטאלית, הוא בהירות טוטאלית, או לחילופין, ספק תרומה ברשות היחיד איננו איזה גזרת כתוב, או ספק תרומה ברשות היחיד איננו איזשהו גזרת כתוב שזה ודאי. אז הוא אומר, אתה תחמיר בספק הזה כאילו זה ודאי. אז ממילא, אם יש לי רוב, יש לי בסיס אחר, אם
אני לא צריך להתייחס לספק מצד הדין הזה, הרוב הוא קודם. אני יכול ללכת אחרי הרוב ובעצם להתייחס כאילו אין פה ספק. כאילו שהספק הוא קודם. אוקיי, עכשיו, כאמור, רב חיים תומך את המחלוקת על התוספותים, רב חיים עוד זאת יותר סגור על הנקודה הזאת של זאת הנהגה. עכשיו נחזור פה לקושייה שם. הסוף של אותו שנציג, כשנפל לבור, הוא בא כל מיני יציץ בו, גם אם עדיין איתי לספק הוא ספק לא ברור, וכאן לספק הוא מוציא מידי ודאי, כבר שלי הייתה, הבא שלי הסתה כזאת, אבל למה, אני טענתי שספק מוציא מידי ודאי, אז רק לקביעות הלכתיות, אז מעמד הלכתי, ולא על, לא על השם הסיוטיות. אז וזה לא מסתדר פה, אז אולי, אל תראה, צריך אולי לומר שיש שתי קושיות, ואחד מחבר אותו מתאוסטרה. יש לי תוספות קושיה, בלי יש קושיה. אז בוא עושה שיתוף פעולה. דהיינו, טוב שואלים, למה נגיד ספק לא משותה יחיד? אני שואל, למה תרמה אם זה מוצאים די ודאי, זה רק ספק. אז עכשיו, אם לא מקבל את התוספות לגבי ספק לא משותה יחיד, כי שתוף פעמים שרוב מתגבי ספק לא משותה יחיד, הרבה ראשונים, אז אני אומר, הרמב"ן וקונין והרבה של אחרים חוקים על זה. דהיינו, רוב לא מתגבי ספק לא משותה יחיד. פשוט המשנה, כמו שאתה אומר ספק לא, תשתגי ספק לא. פני חירות, ספק לא משות היחיד, זאת אומרת, זה איזשהו מעמד הלכתי. למה אמרתי קודם? זה קשה? כל מה הצטערתי על זה, אין לי פתרון טוב לזה. אבל בסופו של דבר, זאת קביעת מדיניות הלכתית. אני לא חייב לומר שזה פושט ועד ודאי. מצדי אפשר לומר כמו שאחי יש לו אומר. זה אומר שזאת מדיניות הלכתית. אבל זו מדיניות של ספק עם הדבר. אם אני אומר, כמו שקרן אורן אומר, אם זה רק ספק, אז הקושה שלי נותנת. אם אני אומר, תוספות גם כן. ואם אני אומר, כמו שמוכר רוב הראשונים, וכמו שהחיים אחרי זה אומרים, שזה באמת כן ספק עם ספקו כבדרו, ואפילו לא יצוין, לא אפילו יותר טוב. אם זאת הנהגה של ספקו כבדרו. אז זה אומר, שאומנם במציאות הספק, אבל התורה גזרה, וזה זה כתוב פה, שכל ספק הזה הוא מעניק רב של ודאי. ופה אני מציין בקיצור נמרץ, דבר שמתחת נידה, שרבי שמעון אומר שטועים הספק תורה רשות היחיד, אבל אנחנו עושים סופים. הספק רשות היחיד נידון כי ודאי תמך. אז נידון כי ודאי תאמה, אז אומנם, אני יודע למה, אבל זה המצב, שאני בעצם אומר שיש פה אידאורייתא, היא אפוטה, שספקו כוודאו, ואז אם אני נותן למה שוודאי, עוד בשביל להפקיע מזה צריך, אני חזרתי לצפק את זה מידי ודאי. אז היה בצפרה מקום נידון שהספק הזה מאתגר רוב, אבל לא, זה בדיוק אם לא מוכרים את התוספות, או יותר נכון, מוכרים את התוספות שלהם, אז תגיד, מדובר פה אם תהיה נפל הבור, מספר הבור זה רשות היחיד. אז אם אין ספק לא רשות היחיד, ספק לא רשות היחיד, אז באמת, אני אומר ספקו כוודאו, אם ספקו כוודאו, זה נורא הגיוני לשאול, למה שאתה אומר, ספק, זה נראה ודאי. אז הוא אמר, ככל שעצם מוצאים את זה כלל הלכתי, והוא מתמודד עם כלל הלכתי אחר, שעשה ספקו כוודאו, אז עשה ספקו כוודאו, אז זה, אתה לא שואל, למה הוא אמר, אין ספק מוצאים מידי ודאי, ונדמה לי שהמהלך הזה מסתדר. כאמור, זה תלוי עד כמה אנחנו רוצים לשני נפשנו, אז זה קודש ספקו כוודאו, אבל כפי שגם אמרתי קודם, למרות הקושי ספרתי, זה הנתון העולם איתו, רוב רובם, של הראשונים. טוב, עד כאן.